אנחנו בנות 16 ועדיין אין לנו רישיון נהיגה. לכן, אנחנו תלויות באוטובוסים. התחנות הפכו לבית השני שלנו, ואנחנו ממש לא מרוצות מהשירות. יצאנו לבדוק האם אנחנו היחידות. מה דעתך על התחבורה הציבורית? בזמן האחרון דווקא יש קצת שיפור, אבל באופן כללי היא מאוד לא עובדת טוב לפי דעתי. התחבורה הציבורית לפי דעתי על הפנים. זוועתית בהחלט, האוטובוסים מגיעים בשעות לא שעות. אין אוטובוסים. לדעתי המצב כפי שאת מתארת אותו נובע מסיבה מאוד מאוד מהותית ועיקרית, וזה העבודות שמתבצעות בימים אלה לקראת בוא הרכבת הקלה. אני אף פעם לא יודעת מתי יבוא האוטובוס, מחכים לפעמים 20 דקות, 25 דקות. התחבורה הציבורית בירושלים היא נחשבת מהטובות בעולם. בשטח כל כך קטן, כל כך הרבה אוטובוסים, קשה לתפעל את השירות. ופה יודעים לעשות את זה. חברת אגד יודעת לבצע את זה. אלא מה? שבהתבסס על התשתיות הקיימות, קשה מאוד. לפעמים אנשים ממתינים ממש הרבה זמן, אם זה בקור, אם זה בחום. אבל בדרך כלל מחכים פה הרבה זמן, גם פה וגם אני גרה בארנונה, והתחבורה שלנו מתחת לכל ביקורת. כל פעם חצי שעה ולמעלה. הם מצפצפים על הציבור. זאת דעתי. לא אכפת להם. לפעמים את מחכה חצי שעה לאוטו, אחר כך באים שניים ביחד. תמיד אמרתי שצריכים להגיע לתחנה הראשונה ולראות מה עושים כל הנהגים. אין התייחסות לקהל, וזה עצוב שיש לנו רק תחבורה אחת שזה האגד ואין לנו משהו נוסף. איפה שאני גרה יש קו 49 רק אחרי צהריים, 2-3 אוטובוסים, כתוב לנווה יעקב, זה הכל. אז מישהי שואלת אותי, תגידי רק לנווה יעקב הוא נוסע? דרך איפה? הנה תלפיות, קניון מלחה. אבל לאן אתה מגיע גם מתלפיות? לאן? לעוד איזה מקום. יש הרבה אנשים שלא יודעים, והרבה פעמים הם שואלים את הנהג, והנהג אומר, אני לא יודע, תשאל את הנוסעים. אז צריך שיהיה לוח, ואנשים יסתכלו, בתל אביב יש את זה. בתל אביב יש מפות מסודרות, כמעט בכל תחנה ותחנה, אם לא בכל תחנה. Ce serait bien qu'il y ait des plans sur les bords de l'arrêt du bus pour voir où on va, où on doit s'arrêter. En France, il y avait ça. Ouais. Oui, tout à fait. La France c'est la France, Israël c'est Israël. שאלנו את נציג אגד מתי נוכל לראות סוף סוף מפות ולוחות זמנים בתחנות. בסך הכל להערכתי ניתן לראות את המפות, כמו שדיברתי, ואת המפות כיס ואת המפות האזוריות ומפות הקווים בתחנות, לפחות בתחנות המרכזיות, סדר גודל של כחצי שנה. בתל אביב מה הטוב? שיש להם תחרות, פה אין תחרות. בתל אביב יש שירות, הרבה אנשים נוסעים בשירות, זה עולה אותו מחיר כמו אוטובוס, והם נוסעים בשירות, ושם התחבורה הרבה יותר מסודרת. ואיך לדעת איך אפשר לפתור את זה? לצרף עוד חברת אוטובוסים או מוניות, שירות, וזה יקל על כולם. למרות שאני עדיף לי לנסוע באוטובוס, כי אני לא אוהבת לנהוג, האוטובוסים לא מספיק נוח לי. אין לי רכב פרטי, אני חייבת לנסוע באוטובוס. אם יכולתי הייתי מוותרת, אבל אני לא יכולה. צריכים פה קצת לנשוך את השפתיים ולהתאזר בסבלנות עד שתבוא רכבת. אנחנו לא יודעות מה איתכם, אבל השפתיים שלנו כבר כואבות. התאריך הרשמי החדש שבו אמורה להתחיל לפעול הרכבת הקלה הוא ספטמבר 2010. כרגע, כפי ששמעתם, ההבטחה היחידה שקיבלנו מאגד היא שעוד חצי שנה מהיום יוצבו מפות ולוחות זמנים בתחנות. אנחנו עוד נחזור לבדוק את זה.